הוכיח את עצמו כל כך הרבה פעמים כשחקן מחליף, לפעמים... טוב, לא, לא מובן הסיפור הזה, נדון בו בהמשך. בוא נלך למאצ'אפים שלנו, גיא. פתח תקווה תרצה לתקוף הרבה, והוא צריך לעשות... תור הרחבה, הנה הכדור של קאבה עולה, גררו עכשיו, בתוך הרחבה, גררו כובש! ועל זה נאמר, ווינר שוט! רגל, זה הכדורגל. מצד אחד פרצופים שרפים, מצד שני... חבר'ה שיצטרכו להרים את עצמם לקראת השבוע הבא, בעיטה עצמה, אולי פגעה אפילו שם... כדור פוגע בדרך. הרמה טובה, אין שם סגירה על גררו. الحارس صاحي الهجمه ما زالت موجوده وكره مرفوعه داخل منطقه الجزاء وكان الكره في الشباك الكره في الشباك اوسكار جيريرو الكره مرفوعه داخل منطقه الجزاء وكان الكره في الشباك نذهب الى الشوط الثاني الان بتحقيق وتهاجم الى اليسار في الدقيقه 58 وكينيوك يمرر كره جميله لعمر جولان يفوت من الحارس ويسدد كمرة كرة جميلة لعمر جولان يفوت من الحارس ويش עומר גולן עכשיו עם הכדור שריקי בתוך הרחבה גם גררו מגיע גררו כובש רק לפני רגע כדור טוב מאוד לדעתי שחקן של עדי נימני מכניס את הכדור לרשת אבל אולי אני טועה האמת מכאן אפשר לראות מהזווית הזו קשה מאוד להחליט מהזווית שלנו יכול להיות שעם החזה של גררו אולי פגע קצת בנימני אולי אפילו קצת ביד עכשיו כדור העומק לכיוונו של עומר גולן! עומר גולן כובש! 1-0, מכבי פתח תקווה! המסמכות מבחינתה של הפועל מרמורק עכשיו, גררו עם כדור נהדר לעומר גולן וידיו של בן רב קצרו מלהושיע 1-0, מכבי פתח תקווה תשע... דווקא אתה מעדיף אותו באחד האגפים אני מעדיף אותו באגפים, אבל... כרגע זה נראה הדבר הנכון ביותר לעשות. גררו עובר עכשיו נהדר את ברקמן, עומר גולן מצטלב, גם שריקי, מה עושה גררו? מוסר לשריקי! הכדור הזה ברשת! הצדק הזה לא נעשה, אבל אם יש ביקו בחילוף, זה קרה. גררו, רק לפני כחצי דקה הוא נכנס למגרש, הוא מבשל את השער הראשון במכבי פתח תקווה אחרי מבצע נהדר, עידן שריקי. קאבה ויוסי אופיר אז קשטן מרשה לעצמו להכניס עוד חלוץ אחד שבאמת משחק בשפיץ המערכים יהיו יותר פתוחים עכשיו אז אנחנו מצפים ליותר אירועים ויותר עניין בוא נראה את גררו עכשיו בתוך הרחבה ניסה להעביר שם מסיר ואנחנו אוהבים את זה חסן כן, מכבי פתח תקווה שינתה שיטת משחק למעשה, רעננה לא סייג ליד קובי חסן תוספת זמן יפה מאוד הוא מרגיש שהוא יכול להכריע את המשחק לא, הוא אמיץ הוא אמיץ, הוא לא מסתפק במה שיש לו הוא רוצה ללכת הכי טוב היום כבר פתחו כמה מגרשים שמעמידים אותו בצל אבל עדיין, המצב שם לא רע אבל קצת תחזוקה למרות שהוא גם מוחזק בסדר שתגיע למגרש הזה, אתה יודע, זה... זה זיכר. גררו מקבל כדור טוב מאופיר, עכשיו פרדה. גררו בתוך הרחבה. אני לא יודע. אולי עלה להם לראש כל המחמאות שנתנו להם ונפסיק אני לא יודע אם צריך להפסיק היציעים כאן ריקים ומספרים במשך עונה נוספת את הסיפור הלא מוצלח של הנהלת הפועל כפר סבא והחיבור שלה עם הקהל בינתיים הגבהה לכיוון הרחבה עומר גולן עם נגיחה אחת הכדור שם מטייל וגררו כמעט כובש הכדור הזה יוצא החוצה
איזו החמצה. הזדמנות ראשונה למכבי פתח תקווה במשחק, די בקלות. מצליחים לטייל שם ברחבה של הפועל כפר סבא, בסופו של דבר גררו מכניס שם את רגלו השמאלית ושולח את הכדור החוצה. כן, כשיש לך את עומר גולן, את עומר גולן שיודע... לא מצליח לפלס את דרכו. תוך ההגנה הפתח תקוואית, עכשיו גררו. שחות שם את העבירה גררו, ישמור על הכדור. תראו מה הוא עושה, אוסקר גררו, כמה שהוא טכני. עכשיו הוא מקבל את השריקה לעבירה, קהל... יוסי אופיר עם הכדור לתוך הרחבה, זהו גררו, יכול לעשות את הסיבוב, זה מה שהוא עושה, הנה מסירת הרוחב, מי נמצא שם כדי... כן, אז עם השערים של הכוח... מתחילים ליפול שערים, מיד אנחנו נעדכן, עוד מבט על הניסיון. שער ראשון שנכבש במשחקי היום, בני לוד עולה ליתרון 1-0 מול ביתר תל אביב, כבר בדקות הפתיחה. הרמה מצוינת. יופי של ההרחקה של מורן ז'אן, כי הכדור כמעט הגיע לעומר גולן, אנחנו יודעים שגם עומר גולן וגם אגמדוב הם נוקחים מצוינים. המשחק... בסר עם ההרחקה וגררו הוציא עכשיו את מכבי פתח תקווה קדימה עם השתחררות יפה, עדיין גררו. זה כדור שאם הוא היה מקבל אותו דקה 20 או 30... כדור מצוין של גררו עכשיו לפסר. גררו מקבל, גררו! שקל! עם השחקן הטוב של מכבי יבנה, בוא נראה רגע את הביתה בחצי סיבוב של גררו, שוב יוסי שקל במקום. שוב מכבי תנסה לצאת עם גררו, הפועל חשופה, גררו יודע להחזיק כדור, שריקי נמצא בצד השני, מה עושה גררו? מעביר את הכדור לרגל שמאל, מכניס את זה לשריקי! משחק בשבועות האחרונים בהרכב של משה סיני, וזה אנחנו אוהבים לראות, כי לשחקן הזה יש הרבה מאוד כדורגל. בינתיים גררו מגביה לתוך הרחבה, עומר גולן, שופט הראשי צביקה לוי, רואה כרטיס צהוב. שוב אנחנו רואים יותר מדי אוויר בתוך מרכז השדה של ראשון. גררו, דגו איתו, עדיין גררו, עכשיו הוא מוסר לדגו, ניסה לקבל... יוציא את מכבי פתח תקווה להתקפה, דני פרדה, דגו בתוך הרחבה, גררו מקבל, לא מספיק שחקנים של מכבי פתח תקווה מצטרפים, גררו נכנס לתוך הרחבה, גם היפות אצלו כבר מורגשת. גררו עובר את אסף כהן, עדיין זהו גררו לבד לגמרי, יש שם בעיטת עונשין מאחד. גול חשוב מאוד במאבק על הפלייאוף העליון, בני לוד 3, אחי נצרת 2. כפי שכבר אמרנו, מכבי פתח תקווה בלתי ניתנת לערעור. עכשיו עם גררו על המגרש במקום קניוק. גררו מהיר עם הכדור, יצא שם בעבירה. עכשיו גררו נשלח קדימה, הקדוש יוצא הרחק מן השער, אולי בהחלטה לא נכונה, הנה ההזדמנות הגדול. שופעה סולידית, מדויקת, נכונה עד עכשיו, שוגה כאן ביציאה, כן. למזלו, זה לא עולה לקבוצה שלו ביוקר. היה שיקול דעת שלו, היה פספס שנייה, הוא לא, הוא לא עשה נכון, היה צריך להישאר בשער. מנצח למכבי פתח תקווה את ה...